תחשבו, האם היא באה אליי, והיא פשוט התמכרה. היא לא יודעת שפתחתי את המצלמה, אפילו היא בכלל לא יודעת כלום, ורציתי להגיד לכם שהיא פשוט התמכרה. התמכרה. כן. אלוהים ישמור. כאילו, תראו אותה. תראו אותה. אני בשוק. היא אומרת שקט לה, לאן הזק. מה? מי זה לא מה את חושבת? כן, כן, כן. אני בכלל לא מצלמת אותך. אני בכלל לא מצלמת אותך, אימי. אני בכלל לא מצלמת אותך. טוב, היא נרגיעה ששמתי לה עוד פעם, ככה היא נראית. אני מקווה שעוד פעם היא לא תתפוס אותי, כי זה לא היה כל כך נעים מה שעשתה לי. כאילו, זה מה שהיא רואה כאילו. רצינית כאילו? למה אני מדברת בקול? היא שומעת אותי. לייב. המילה השנייה זה לייב. רי-לייב. זה הכל, אתם גדולים. הבנתם? ביחד אנחנו כוח. ברי-לייב. אז כל מה שצריך לעשות עכשיו זה לבוא עם הטלי הזאת ולתת לה כבוד. טוב, רציתי להגיד לכם ביי, וגם אני אגיד שאמי תגיד ביי. אמי תגידי ביי, זהו. אוקיי, בסדר. גם זה דרך להגיד ביי, אז ביי, אוהבים אותך.